20 שנה חייתי בהכחשה מוחלטת. אני הייתי בטוח שהמייתה, החמודה, המתוקה הזאת, זה זום-זום. גם אתם חשבתם שזה זום-זום? טעיתם. בואו תראו מה זה זום-זום. זה זום-זום האמיתי. תסתכלו, תראו כמה מצלמים אותם. מי צילם את הזום-זום הקודם? אבל צחוק בצד, תסתכלו על הקווים הזורמים שלה. זו מכונית שמאזדה באמת מנסה שתראה טוב, זורם, ספורטיבי, למרות שזו מיניוון. זה לא סתם מיניוון. זה מחליף את המיניוון שהכי נמכר בישראל, המאזדה 5 הקודמת. מאזדה טוענים שהם הצליחו לשפר את הצפיפות במושב האמצעי המרכזי. שיפרו אותו קצת. I can tell by your stare I've been on your mind. I couldn't deny. סך הכל אפילו בשורה השלישית אפשר לשבת. טוב, נו, אולי קשה לשבת, אבל בהחלט אפשר. אין בגאז', אבל בשביל שיהיה בגאז' צריך להעריך אותה הרבה יותר. סך הכל צעד קטן קדימה למאזדה, לא צעד ענק לאנושות. I was ready to fly. Off we went to experience a lovely divide.